משה זלמן פייגלין, 50, תושב קרני שומרון, נשוי ואב ל5. הוא ייסד את תנועת הימין זו ארצנו ואת חטיבת מנהיגות יהודית בליכוד. הוא התעמת עם המשטרה במהלך הפגנות אלימות, נעצר וריצה עונש של 6 חודשי עבודות שירות. לליכוד הצטרף לפני 4 שנים, ומאז הצהיר שימשיך לרוץ לראשות הליכוד עד שינצח. בהתמודדות האחרונה מול בנימין נתניהו זכה ב-23% מקולות חברי המפלגה. שלום כמעט חבר הכנסת, עוד מעט, משה פייגלין, אולי. 2 תיקונים. כן. יש לי גם 4 נכדים. אוי, זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. וואו. וההפגנות של זו ארצנו לא רק שלא היו אלימות, אלא היו בלתי... עדינות. באנו בידיים קשורות. אוקיי, ובכל זאת נעצרתם. נכון, כי לחסום כביש זה אסור, אבל בשום אופן לא היו אלימות. אתה לא בן אדם אלים. אנטי אלים. אמרתי קודם חבר הכנסת, אתה רץ ברשימת הליכוד, באמת רוצה להיכנס סוף סוף לכנסת אחרי עבודה מאומצת של 4 שנים. בוא תן לי 3 הבטחות באם תיכנס לכנסת. מה שחשוב לי להבהיר זה שאני לא רואה את עצמי כנציג המתנחלים בכנסת, או כנציג הנושא הסכסוך הישראלי-ערבי שלצערי בו פתחת את השידור. אני רואה את עצמי כנציג החירות בכנסת. אני רוצה להביא חירות לאזרח בחולון, בחדרה ובאפולה. וחירות, כשאתה אומר חירות, אתה מדבר גם על החירות שהייתה פעם הליכוד לפני האיחוד של ליברמן. זה משתלב בצורה מעניינת, לא התכוונתי לכך, אבל זה משתלב בצורה מעניינת, שבאמת הרעיון הבסיסי של הליכוד זה באמת חירות, משם זה התחיל. אז בוא תסביר לי איזה חירות הייתה לכם אתמול בוועידה, השבוע בוועידה, כשאתה נאלצת כמו רבים מעמיתיך במפלגה להרים יד ולאשרר הסכם שאין לכם כנראה מושג מהו. אתה אגב הצבעת בעד? אני הייתי הראשון שיצא כבר ביום חמישי בערב בהודעת תמיכה במהלך הזה, ולכן מכיוון שלא התנגדתי, לא הייתי מעורב בתהליכים. אבל רצית בחירות חשאיות. רציתי באופן עקרוני, אני תמיד רוצה בחירות חשאיות. אז מה קרה? אתה יודע, כשפייגלין רוצה, הפייגלינים מצליחים להשיג מה שהם רוצים. מה קרה הפעם? נרדמתם? לא, מה שקרה הפעם זה שבאופן עקרוני תמכתי בהצעת ההחלטה של ראש הממשלה, ולא ראיתי לנכון להיכנס כאן ראש בראש עם ראש הממשלה במשהו שאני בעצם מסכים איתו. להגיד לך שאני מאושר מהדרך שבה זה עבר? לא, אני לא מאושר. ומאביגדור ליברמן אתה מאושר? אני חושב שאביגדור ליברמן מייצג ציבור שהוא בשר מבשרו של המחנה הלאומי, ובאופן פנימי, אמיתי, עקרוני, מהותי, בסיסי, יסודי, איך שתגדירי זאת, האיחוד הזה הוא אותנטי, הוא נכון. אתה יודע, לפני שאנחנו ככה נדבר על ליברמן, לפיד, בוא נראה רעיון שערך איתך לפיד בזמנו בערוץ 2. בבקשה. ועם כל הסימפתיה אליך, אתה אדם קיצוני. אני אדם קיצוני? כן. אני חושב שההנהגה של עם ישראל, ושאני מדבר על הנהגה לא רק הנהגה פוליטית, הנהגה תרבותית, כאשר אני רואה אותך כחלק ממנה, נסחפה הרחק שמאלה, ואנחנו צריכים לחזור אל הדרך שבה התחלנו. אז עם ליברמן אני מבינה שאין לך בעיה, ועם לפיד אני רואה שהסתדרת נפלא, אתה תוכל לשבת איתו בקואליציה אחת? קודם כל, נחמד לראות שהייתי פעם בלי שום שיער לבן בזקן. אתה יודע, מתבגרים, כן. אז מה אתה אומר? אני מניח שכן. כמו שאמרתי, אני רואה את עצמי נמצא במרכז ההוויה הישראלית. מצאתי את עצמי בלי להתכוון לכך, מוביל את המאבק למען קנאביס רפואי. אני מוצא את עצמי היום במוביל מאבק להורדת מחירי הדיור, ויש לי לדעתי את הקונספט הנכון איך לעשות זאת. וליאיר לפיד, בוודאי שיש מקום. אני חייב אבל להודות שאני לא יכול להשתחרר מהרושם הקשה שהותירו עליי דבריו בזמן גירוש היהודים מגוש קטיף, כשהוא אמר, כשאף אחד לא יוכל להסביר למה עושים זאת, ואז יאיר לפיד אמר, היינו צריכים ללמד אתכם לקח. למה? אתה הרגשת שזה אישי? הרגשתי שהוא לקח את זה למקום איום ונורא. שהתמיכה שלו בהתנתקות באה ממקום באמת אלים. ואתה לקחת לך אחריות באמת שיש שטוענים שזה טיפה ביזדרי להקים את בית המקדש? מה פתאום? אז בוא תסביר לי. בוא תסביר לי את העניין הזה, כי זה קצת, אתה יודע, אנשים חושבים שטיפה להשתגעת. אני ודאי לא מוחק את החלום הזה. אני אדם מעשי, אני פוליטיקאי מעשי, אבל בכל מקום שתיווצר אפשרות לקדם את התודעה של המקדש, למשל, שלב ראשון, בוא נאפשר ליהודים לעלות להר הבית ולהתפלל. שלב שני, בוא נגייס כסף.
למה לא? אם מישהו רוצה, באופן פרטי, אני לא עוסק בזה, אבל יש אחרים שעוסקים בזה, להכין את בגדי הכהן הגדול. זה עושה לו טוב. אני לא רואה בזה לא, דבר. אבל אני שואלת אותך, אתה יודע, תכלס, אתה יודע, היום אנחנו יודעים, אנחנו נמצאים באתר כלכלי, אנחנו יודעים איך לגייס הון, אנחנו יכולים, בואו ננפיק את בית המקדש בבורסה, אתה יודע, את היוזמה, ויאללה. נשמע מעניין. אוקיי, אז בואו נראה קטע מראיון שדיברת על בית המקדש, ואתה אמרת משהו שככה תפיסת המציאות הגיאוגרפית שלך קצת אולי שונה משל אנשים אחרים. בואו נראה. אין שם שום מסגד. תסתכל על הערבים שמתפללים שם, אחוריהם, הטוסיק שלהם, אוקיי? מופנה, הישבן שלהם, אתה יודע, חלק אחורי. כן, התחת. מופנה, כן. מופנה אל הר הבית, הפנים שלהם למכה, לסעודיה בכלל. המקום הזה לא מעניין, המקום מעניין אותם רק מבחינה אחת. אתה הפקרת אותו, מה אתה מצפה מהם? שלא יקדשו אותו. הם מקדשים היום גם את מרכז לונדון, הם מקדשים כל מקום שהם יכולים להיכנס, זאת הדת שלהם. אז עכשיו אני רוצה שתסביר לי, אין בהר הבית... אגב, את יודעת שרוב הישראלים, לפי כל הסקרים, רוצים בית מקדש? אני מתארת לעצמי שזה כן, שסוג של מסעת נפש, אתה יודע, כאילו, שעשוע שכזה. אז הדבר ההזוי הזה, אני כנראה מייצג את הרוב ההזוי. אוקיי, בסדר, אבל אתה גם אומר שאין מסגד על הר הבית, נכון? זאת עובדה. אז אני רואה שם איזשהו מבנה, אבל יכול להיות שאני לא רואה... לא מסגד. אז מה זה? המבנה שם הוא כיפת הסלע. אוקיי, שזה מה? שנבנתה על מנת להגן על אבן השתייה. הם לא מתפללים שם? לא. אז מה הם עושים שם בדיוק? אתה יודע, חולצים נעליים, מתכופפים, מה... זה לא מסגד, הם לא מתפללים שם. אוקיי. הם מתפללים במסגד אל-אקצא, שנמצא בפינה הדרומית של הר הבית, שזו רחבת הורדוס, יש סוברים שזה אפילו לא הר הבית. אוקיי. וכשהם מתפללים, כמו שאמרתי בקטע שראית עכשיו, הם בכלל מתפללים למכה, כשאחוריהם הם מקום קודש הקודשים, אל אותה כיפה מוזהבת, שהיא אינה מסגד ואינה מקום מקודש להם. ראיין אותי צוות מאל-ג'זירה. בוועידת הליכוד תפסו אותי בצד צוות מאל-ג'זירה. ושאלו אותי על הר הבית. אמרתי להם, איך אומרים ירושלים בערבית המקורית? מה שמה המקורי של ירושלים? אל-קודס, לא? לא. אז? בית אל-מקדס. אמרתי להם, באיזה מקדש מדובר? במקדש של מוחמד או במקדש של שלמה? כמובן של מוחמד. הם הבינו בדיוק על מה אני מדבר, וכשמדברים איתם אמת, הם מודים עליה, ואני מאוד מעריך את הערבים. זאת אומרת שלפי מה שאתה אומר, אז יש לך איזשהו רצון, איזושהי טולרנטיות לגבי ערבים? זאת אומרת, אתה יכול לראות, אם אתה באמת תבחר לחבר הכנסת, ואיזה שר אתה רוצה להיות? אני רוצה בסופו של דבר להיות ראש ממשלה. כן, אבל לפני ראש ממשלה, אתה יודע, אתה צריך לעלות בסולם התפקידים. טוב, לא ננהל. שר ביטחון נגיד? לא ננהל פה את המשא ומתן הקואליציוני. למה לא? אבל אני חושב שיש לי בהחלט מה לתרום בתחומים שאמרת. הביטחון נגיד והחוץ, אוקיי? אז אתה יושב בתור שר החוץ, אתה יכול לשבת ולנהל משא ומתן עם חמאס, עם אבו מאזן? אתה נראה לך ביכולות שלך, או שאתה אומר ערבים, פלסטינאים מחוץ לתחום? אתה גם לא קורא לפלסטינאים. אני אגיד לך משהו שישמע בומבסטי או קיצוני או משהו לטורי, אבל לא האמת, רק אני יכול לנהל את המשא ומתן. למה? אני אגיד לך את המשך השיחה שהייתה לי עם אותו צוות של אל-ג'זירה. אבל בואו תענה לי ספציפית לשאלה, זה מעניין. למה רק אתה? בואו תגיד. אני אומר לך, לא רק שאני עונה לך, אני אמרתי את זה גם להם, והם דווקא אהבו את התשובה. אמרתי להם, הם שאלו אותי מה הפתרון שלך לבעיה הפלסטינית. אמרתי להם, רגע, מי מגדיר את הזהות שלכם? הקולוניאליסטים הבריטים והצרפתים שסיימו בסרגל גבול ואמרו, אתה מצרי ואתה ירדני? או אתה מגדיר את הזהות של עצמך? אתה ערבי. בוא נגיד את האמת, אתה ערבי, זה מה שאתה, אתה חלק מהאומה, לא, הוא אומר, אני חלק מהאומה הערבית הגדולה. מה, זה שהאירופאים, הלבנים, הקולוניאלים, הם מגדירים את הזהות שלך? בוא נפסיק לשקר, אתה ערבי. אוקיי, אז לא ערבים. אמרתי לו, וגם אני לא משקר כלפי עצמי. אני יהודי. אוקיי. אני יהודי ואתה ערבי. ואיך זה פותר את הסכסוך? עכשיו, כשאנחנו מבינים מי אנחנו, ואנחנו מבינים באמת למי שייכת ירושלים, אפשר להתחיל לדבר. זאת אומרת שאתה, בזה שאתה אומר, אתם ערבים, אתם לא פלסטינים, אתה מוחק את זהותם הפלסטינים, לא, תתפלאים, הסכימו איתי לחלוטין, הם חייכו, השאלה אם אבו מאזן יסכים לך. והם מחזרים אחריי מאז לבוא לתת להם עוד רעיונות, כי הם לא רגילים לכך שישראלים באים ואומרים להם את האמת. הבנתי. זאת אומרת שאתה, לפי תפיסתך, הערבים כערבים, כיוון שהם אינם פלסטינאים, צריכים להגר למדינות ערב. לא זאת אמרתי. יש לי את כל הכבוד לערבים ולכל מי שאינו יהודי, וכל זכויות האדם שלהם צריכות להישמר. אני חושב שאסור לעשות לאף אדם,
ערבי או לא משנה, כל מי שאיננו יהודי, את מה שעשינו לעצמנו בגוש קטיף למשל, שזה היה איום ונורא, נתמך על ידי כל הליברלים הכי גדולים, אסור לעשות את זה לערבים, בשל זכויות אדם בסיסיות שצריך לשמור עליהן. אבל מי שיש לו אספירציות, רעיונות לאומיים שהוא מתחיל לפתח אותם על אדמתי, מקומו לא כאן. אתה יודע, המלחמות שלך מול נתניהו זה כמו מלחמות של דוד בגוליית, שלעיתים מעוררות קצת איזה סוג של לגלוג. זה פוגע בך? אני לא יודע אם שמת לב, אבל הפסקתי להילחם בנתניהו כבר לפני אולי 4 שנים. למה, התייאשת? הבנת שאין לך מה ללכת איתו מכות? לא התייאשתי ולא התייאשתי. הוא לא האויב שלי, הוא ראש המפלגה שלי, אני מעריך אותו מאוד מאוד. כפי שראית, אני שמח מאוד למצוא הרבה מאוד קווים משותפים שבהם אני יכול לתמוך. זה הכל, אין את המלחמות האלה יותר, הם מזמן מאחורינו. עכשיו אני רוצה לשחק איתך משחק קטן. אני נותנת לך עכשיו אפשרות להרכיב את הקואליציה שלך, או קואליציה אלטימטיבית, נכון להיום במשחק הפוליטי, כמובן עם הנתון הקשה של ישראל, של הליכוד ביתנו. את מי היית מצרף אליך? טוב, אני אמרתי מיד כשנתניהו יצא עם רעיון האיחוד הזה, שצריך לצרף אליו גם את הבית היהודי והאיחוד הלאומי, בעצם את כל מרכיבי המחנה הלאומי. אבל אתם לא מגיעים לקואליציה נכבדת מספיק, לא? אתם צריכים את ש"ס? הנה, הזכרת עכשיו גם את לפיד. גם מלפיד. נראה לך שהאיחוד הלאומי יכולים לשבת עם לפיד? בוודאי. איך זה יכול לשבת יחד? תסביר לי. תראי, היום אפילו שלי יחימוביץ' נזהרת מאוד לא למתג את עצמה כשמאלנית, כי היום אני חושב שנשארו 3-4 שמאלנים, מתוכם 2 אצלי בתוך המשפחה. אני יודעת, יש לך ככה... אז כולם נזהרים. גייס 50. כולם נזהרים לא להציג את עצמם כשמאלנים, כי אז הם לא יעברו את אחוז החסימה. זה באמת משום שאוסלו התפוצץ בפרצוף לעם ישראל, ולכן כל השמאל עוזב את הנושא המדיני ועובר לנושא החברתי, כי שם ברור שאין להם מה להציע יותר. ולכן בתחומים החברתיים, וכל מי שהוא מייצג ציבור ויש לו את האינטגריטי הבסיסי, הוא מוזמן להצטרף, למה לא? תודה רבה למשה פייגלין. תודה לך. אז דיברנו פוליטיקה עם משה פייגלין, אחרי ועידת הליכוד ולפני ההתמודדות שלו על המקום ברשימת הליכוד ביתנו. נשמח לקבל מכם תגובות והערות, ונתראה שוב בשבוע הבא. להתראות.